אני רוצה לכתוב שיר על המוות. הזמן חולף. אני ניצב מעל גופה, מנסה לחבר שיר ומנגינה. אני רוצה לכתוב שיר על המוות, אבל איני יכול, כי אני מת, ואין מי שיחבר עליי שיר. אנחנו רגילים לחשוב עליהם בראשי תיבות, חסונים, חזקים, לא שבירים. אבל מי שכונה עד לא מזמן קפטן יוד מתייצב מול המצלמה, חשוף, פגיע, מספר סיפור אחר, מורכב הרבה יותר. כמה אנשים צריך לסכל? אני לא אגיד את המספר לעולם. גם לעצמי, שאני אומר אותו, מה אני סופר? את מי אני סופר? אני סופר את המחבלים? בסדר. אבל המספר קצת יותר גדול, כאילו. מה עם זה שאתה שולח לביצוע מעצר ומשתבש ואתה מוצא שם שני ילדים בני 12 ואחד בן 12 ובן 14. אתה סופר אותם? אתה סופר אותם? אני סופר את כולם, זו הבעיה שלי. חודשיים אחרי שהשתחרר משירות קרבי בגולני, יזהר דוד כבר המשיך במסלול שהיה הכי טבעי עבורו והתגייס לשבק. אחרי שנתיים בשירות הוא מונה לרכז שטח, מי שאחראי לגיוס ולהפעלת סוכנים. זה שגורם להם להלשין גם על הקרובים להם ביותר. לוקח לפעמים המון המון זמן. אתה עושה את זה בצעדים מדודים, פשוט עקב בצד אגודה, לאט לאט, וכל פעולה כדי להיכנס לו לאט לאט ללב, לפתח דלת אחרי דלת ולהיזהר ולא לברוד. הוא הסתובב בלב האוכלוסייה הפלסטינית, הכיר כל חמולה, אפילו רכש חברים. בספר שכתב הוא מכנה אחד מהם אבו טלב, בכיר באחד מארגוני הטרור. כולם מכירים אותו בשם או בתמונה שראו. יש בריחוק הזה, יש הבדל עצום, כי אני מכיר אותו כבן אדם. אז זה הבדל משמעותי מבחינתי, שמדברים עליו, גם בדיונים, הרבה דיונים שהייתי, שמדברים על איזה דמות. אני מכיר אותו כי ישבתי איתו, אני יודע שהוא בן אדם, הוא ניגב איתי חומוס, הוא צחק איתי, הוא לא, איך אצל אחרים הוא מצטער לפי התיק שמדבר על פיגועים, על... הוא מחבל, נקודה. הימים הם ימי הסכמי אוסלו. גם בשבק האווירה יחסית רגועה, אפילו שעננה. היה שקט. כל מה שעשית זה משחקי, מודיעין. ממש... כמו בסרטים, ממש דברים מדהימים, שאתה, אין כלום, אין גופות, אין דם, אין שום דבר, היה הסכמי אוסלו, שקט היה, השלום. ואז זה הגיע צונאמי, פשוט צונאמי, ששטף אותנו באינטיפאדת אל-אקסה. 1,175 הרוגים, בחודש אחד, במרץ השחור, היו לנו 127 הרוגים. 15 הרוגים, עשרות פצועים, זה מניין הקורבנות אחרי שעוד פלסטיני פוצץ את עצמו היום במסעדה בחיפה. בפיגוע בתחנה המרכזית הישנה נהרגו הערב 17 בני אדם. 15 הרוגים בפיגוע התאבדות בדולפינריום. כל בוקר התעוררנו לאוטובוס או מפגע מתאבד שהתפוצץ. 161 מתאבדים יצאו, זה רק מתאבדים. מבחינתי המשחק פתאום, לא מבחינתי, מבחינת שירות ביטחון כללי, חסום מלחמה. נכנסנו למלחמה שגם הופתענו. פתאום הרשימות זה מאות מבוקשים, ואנשים יוצא מפגע מתאבד אחרי מפגע מתאבד, ואתה כבר לא יודע מה... היינו פשוט בהתחלה, החודשים הראשונים, השנה הראשונה, הייתה בלבול עצום, היינו בכאוס. המשחק השתנה, ופתאום משחק שנהניתי לעשות אותו, זה משחק שהיה מאוד מאוד קשה לי לעשות. מאוד מאוד קשה. בעיצומה של אינתיפאדת אל-אקצא, מחליטים בשבק לחסל את אבו טלב. יזהר מתבקש להביא את המידע המודיעיני לקראת הפעולה. זו הפעם היחידה שמבחינה מקצועית לא הסכמתי, מקצועית לבצע משהו. זו הפעם היחידה. אז הלכתי, באתי את ההתנגדות שלי. לא קיבלו את דעתי המקצועית, וכמו איש שירות טוב, הלכתי לעשות את המשימה. בלב כבד. לב כבד מאוד, כן. אבו טלב חוסל, אבל יזהר לא הצליח להשתחרר ממנו. אני לא בן אדם שחולם, לא חולם. פתאום
בלילה סיוטים, אני קם כולי עם זהה. אני יושב בדיונים, זה דיון מאוד מאוד חשוב, ופתאום הכל משתנה. פתאום הוא נכנס לי, כאילו אני רואה אותו מולי, ואני באמצע דיון, ואז שואלים דעתך או משהו כזה, והם לא יודעים שאני כבר הייתי במשך הדקות האחרונות עם אבו טלב ברכב שם איפשהו. הייתה תקווה אדירה שזה משהו זמני, שזה שבוע הבא יחלוף. ובחלף עוד שבוע, וזה לא חלף. זה האירוע שהוביל לפוסט-טראומה מורכבת. ושם מישהו, שם, נדחף הכדור שלג שהיה קטן, והתחיל להתגלגל, וצבר וצבר וצבר, והפך להיות דבר ענק עד שהתרסק לי וריסק לי את החיים. ובתוך כל סערת הרגשות הזאת, הוא מזומן בבהילות למטה השבק. הבנתי שמשהו קרה וזה קשור אליי. ראש הארגון המסוים מוציא קלטת. אנחנו הולכים לחסל אותך, אנחנו יודעים הכל עליך. כמו שאתה אוסף עלינו מודיעין, גם אנחנו אוספנו עליך מודיעין. אנחנו יודעים איפה המשפחה שלך נמצאת, מה הרכב שלך. עכשיו אתה הופך להיות הנרדף. ואשתו, שהייתה אז בהיריון, נאלצו לעזוב את הבית ולגור 4 חודשים במלון עם הבטחה צמודה מסביב לשעון. זה אירוע מאוד מאוד לא נעים. אירוע חריג מאוד שקורה, ואירוע לא נעים. ומה קרה בסוף? מה? מה קרה בסוף? בסוף של מי? שלי או שלו? האינתיפאדה נמשכת. יזהר מגיע ראשון לכל זירת פיגוע. אתה מסתובב שם, ותחושות הן תחושות איומות. אתה רואה את הגופות וחלקי גופות. לפנים אתה... הכל שם מתהפך לך שם, ואתה עובד, אתה עושה את העבודה שלך. ובין כל המראות הקשים, יש רגע אחד שלא מרפא. נערה, כמו שאת מסתכלת עליי, שלמה, עם עיניים כחולות ענקיות פתוחות. מסתכלת עליי, ואתה יודע שהיא מתה. וזה פעם ראשונה אני חושב שנגעתי בעצמי בזה, וסגרתי לה את העיניים. וזהו. סגרתי לה את העיניים, אבל היא חזרה. זה לא היה סוף, כאילו... זה לא בא, כאילו, כמו בסוף סרט, אנד, ונגמר זה. הקטע הזה חזר. באותו לילה פתאום הוא חזר. היא המשיכה להסתכל, למרות שסגרתי לה את העיניים. והיא חזרה עוד הרבה פעמים. הפכתי להיות אבא, ילדים הם דבר שנורא רגיש בעיניי. הרבה פעמים הייתי רואה בעיניים של הילד הפלסטיני שאני מבצע, אמרו לו, אתה בן שלי, אתה זה. והיה לי קשה כאילו לחזור, מיוחד עם מצב כזה והיו לי כמה מצבים שמסתיימים במותם של נערים, לא משנה. ואז אתה חוזר הביתה, אתה מרגיש שידיך מגועלות בדם ואתה... אני מרגיש ריחוק, אתה גם לא רוצה לזהם אותו במה שאתה... אתה לא רוצה לגעת בו. וזו תחושה נוראית. זה הבן שלך. יזהר מתוסכל מהפיגועים שהוא לא מצליח לסכל. בספר שכתב הוא מתאר שיטה שפיתח כדי להתמודד עם המספר ההולך וגדל של המבוקשים. במקום לעצור אדם אחד כפי שהיה מקובל עד אז, הכוח נדרש לעצור כמה מבוקשים במקביל. בדרך כלל מבצעים שאתה הולך למבצע, אתה הולך על מבוקש אחד. אתה נותן לכוח המיירט, לכוח שמבצע את המעצר, את כל המודיעין, שבסופו של דבר הבחור יגיע אליך חי, בריא, שלם. 99.9% מהמעצרים בצורה הזו נסגרים בצורה חלקה לגמרי. אבל ברגע שאת אומרת לו, תקשיב, אני לא יודע, אני אתן לך 5 יעדים, אני לא יודעת באיזה מבנה הוא יהיה, אני אתן לך את זה בזמן שאתה כבר נמצא בתוך השטח, יש לך דקה ללמוד, ואז זה יוצר המון תקלות. ואז הוא מגיע למקום, והוא בורח לו מהפתח שהוא לא סגר, אז מה הוא עושה? הוא נועל מעצר חשוד, פתיחה באש כבר. זה גרם, כן, להרבה יותר הרוגים. הלחץ הנפשי מתגבר, יזהר הופך להיות חסר מנוחה, עצבני, אפילו אלים. מישהו צפר, פשוט צפר לי במקום הלא נכון, לאיש הלא נכון, בזמן הלא נכון. הוא צדק. זה היה רמזור ירוק,
ואני לא, אני הייתי בעולם אחר שלי, ולא ראיתי את הרמזור הירוק. כשהוא ספר את הספירה השנייה, יצאתי מהרכב ובאתי לגמור את הזה. פשוט אגרוף אחד למקום הנכון בהפתעה. תוך שנייה הוא היה לרצפה, הוא התחנן על נפשו. אם אולי הוא התחנן על נפשו והיה ממשיך לקלל אותי, כנראה זה היה מסתיים אחרת. לילות שלמים הוא מעביר על שפת הים. מנסה להירגע, לנשום קצת שפיות. הייתי מגיע לזריחה, הייתי מחכה לה, טס הביתה, שוטף פנים, מתגלח, והולך לשבק. שם את המסכה בדרך, ונכנס פנימה, והנה הגיע מנהל השבק, שצריך להתחיל לעשות מבצעים, שלפעמים שאלות של חיים ומוות יש בהם. הממונים עליך בשבק, הם זיהו שמשהו עובר עליך? ראו את זה? יודעת, יש דבר כזה, כלי שנקרא סוציומטרי 360 מעלות בתוך השירות. כל השאלות שהן קשורות לפן המבצעי המצרי, זה הסקאלה הזה מ-1 עד 7. אז הכל מתקרב, בלי עירות, מתקרב ל-6-7, מקצועי, משימתי, משקיע... הבן אישי מתקרב ל-1. הייתי בתוך עצמי, הייתי סגור. אז לקח זמן עד שהגיע מנהל נורא נורא רגיש, ונורא נורא מבין, עד שהוא הבין ואמר, פה יש בעיה. יש לי את התסכול ואת האכזבה, וגם לפעמים כעס. אני נושא ברוב האחריות למה שקרה לי, אבל עדיין יש איזו אשמה, יש איזו אפילו רשלנות מבחינת הטיפול השירותי בכל הזה. נורא נורא, היו מנהלים שאמרו לי, עוד עכשיו זה מתחבר לי. כאילו ההתנהגות שלך אחרי שהוא קרה ואחרי שהסיפור נודע, זה התחבר. אז למה זה לא התחבר שזה קרה? הלחץ הנפשי מגיע לשיא בלתי נסבל. שנים על גבי שנים של פיגועים וחיסולים. אתה פה זה 10 שנים בלי אף לילה, כל לילה, ללכת לישון בפחד שמה יקרה בלילה, שאתה יודע, אתה שואל את עצמך מי יבוא בלילה, כי אתה יודע שיבוא מישהו בלילה. 10 שנים בלי לישון? אתה יודעת מה זה? 10 שנים בלי להיות, בלי לסמוך? ואז זה הגיע. הרגע שבו הוא עומד על קצה המרפסת, הוא מתכנן לקפוץ. לא יכולתי יותר. פשוט לא יכולתי יותר. לא יכולתי. סבל של שנים אמרתי, הגיע הזמן לשים לו סוף. יזהר מחליט לחיות, הוא מבין שהוא צריך טיפול. אהלן. וכך השבוע אנחנו מתעדים מפגש נדיר בין איש הבק לפסיכולוג שלו. הוא הגיע במצב מאוד לא טוב. הוא היה פוסט-טראומטי כמובן, אבל זה היה ברקע, ועל זה כבר התיישב במצב פסיכוטי, הוא היה קצת פרנואיד, היה דיכאון. כל הזמן הזה, שהוא בהידרדרות מתמדת, הוא איש שירות לוחם בשטח. בהתחלה, הוא היה מאוד עסוק ולהוכיח לי שהוא איש רע. זאת אומרת, שהוא לא הצליח למנוע פיגועים, שהוא לא הצליח לעצור את האנשים בזמן, וכתוצאה מזה יש לו דם של מאות אנשים יהודים, בעיקר על הידיים. לפני 3 שנים יזהר עזב את השבק. היום הוא מלמד אזרחות בתיכון. הפוסט-טראומה תלווה אותו כנראה עד סוף ימיו, אבל גם הדימוי של מי שנשבר במקום הכל כך גברי הזה. המילה בושה בכלל גורמת לי הרגשת אי-נוחות, כי היא בכלל לא קיימת. על מה להתבייש? זה פציעה לכל דבר. זה כמו שהלכתי לקרב והלכתי למלחמה, שקוראים לה אינתיפאדת אל-אקצא, ושם נפצעתי. מה זה משנה אם נפצעתי, איבדתי רגל או איבדתי יד חלילה, נפצעתי בבטן מכדור או נפצעתי בנפשי. זו אותה פציעה לכל דבר. בשנים האחרונות הוא מצא נחמה בכתיבה. בספר שכתב הוא חושף בגילוי לב את הדרך שעבר, מקווה שיעזור לאחרים לעצור בזמן את ההידרדרות לתהום. אתה לא חושב את זה לפעמים ששילמת מחיר גדול מדי? שאלה קשה. ושאלה... אז המחיר, אז התשובה היא מחיר כבד, אבל שווה. וגם כשאני אומר לך, אני מרגיש בפנים שאני לא שלם עם התשובה הזאת, אבל אני מעדיף שזאת תהיה התשובה, שפעם אני אשלם איתה. זהו.